הלו, תעזוב את השער, יש שוער. יאללה, שחק. מה שחק? שחק. אין בעיה. ברשותך נצפה בסרטון. מי זאת? סתם איזה אבלה מהתיכון. יאללה, תביא תמיד. אבלה, אבלה, אבל היא תהיה קצינה. טיפש. אתה יכול לצאת. סליחה? לא רצית להזמין משהו לפני שנכנסת לשירותים? לא, יש תוכנית על טל ירדן עם האסלה, אני רץ לשמור בבית. עמית, אני לא מצליח, זה מטריף אותי, מה עושים? לקסי רילקסי, קח ציפר לקסי. עד. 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 רופן, קאנגנם סטאר. עד, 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 עד. כשהגעתי לעמית לוגסי, בהתחלה לא ידעתי למה לצפות. אבל נראה לי שהוא יודע מה הוא עושה. ממש לא ככה, אלכסי, ממש לא. כשאתה מדבר למצלמה בתוכנית ריאליטי, אתה צריך לרגש. עמית, אני יכול לשתף לך את האוטו? לעשות לך כביסה? איך אתה רוצה את הקפה שלך? הפוך גדול לתחת. מה? לקחת, לקחת. תוריד את האף. תוריד את תגידי, כמה ליצנים נכנסים לאוטו הזה? עשר הוכחות לכך שחזירים הם כלי תחבורה מספר שש. למה בייב הגיע לעיר הגדולה? כי זה המסלול שלו, קו 274. מה? מה כבר אמרתי? אני חושב שניתן לו הזדמנות.